אדיש זה לא שבח. אדם שלב זה שלמות. שלווה זה שלמות. אדם אדיש, אין בו שום מרץ לפעול למען הכלל. אין לו שום חשק, אין לו שום סיבה להתקדם. הוא תמיד נעבך כזה, תקוע בפינה שלו. אדם שלב הוא מלא מרץ, והוא מוציא אותו במקום הנכון. הרבי מלובביץ' היה אדם הכי שלב בעולם, מאידך אדם הכי בעל מרץ בעולם, והקים בחיים שלו מה שלא הקימו מאות אלפי בני אדם. איפה ראיתם בן אדם שהקים מעל 5,000 סניפים? וזה לא סניף לשים איזה שלט עם איזה בן אדם נציג, נגיד סניף. כל הסניף זה מערכת. זה בית מדרש ומקווה טהרה ומוסדות של חינוך, בית ספר לבנות ולבנים וישיבות וגנים ופעוטונים ובתי תמחוי והאכלה של מזון כשר. בארץ לא מרגישים מקומות נידחים בעולם. מי יכול לחשוב על זה? רק במיאמי לבד יש לו, אני חושב, קרוב ל-40 סניפים. כל סניף זה מוסד עם כל המערכת. זה מערכת לוגיסטית שאין לה סוף. זו מערכת שהייתה צריכה לגלגל מיליארדי דולרים. מיליארדי דולרים. והכל התגלגל כמו מים. ומעולם לא נגע בדולר אחד לעצמו. היה צינור מעבר לכל כדור הארץ. מי יכול להבין את זה? כולו היה מרץ. אבל הוא היה שלב. זו שלווה שבאה מהדעת. זה שהחבד, חוכמה בין הדעת, תקיפין, מוכין בהירים, והם ממשיכים אור גדול לנפש, והם מולידים את החגת, את הקומה של הלב והרגשות. וזו תורה עמוקה מה ששמעתם עכשיו. וזו מדרגה של שלמות.